אנחנו פותרים שאלה באינטגרלים, בפונקציות טריגונומטריות. נתון לנו הגרף הזה, ושמתאר את הפונקציה הזו, y שווה סינוס 2x, בתחום x קטן מחצי פאי, גדול מ... גדול מ-0. בואו נקרא את השאלה, אז נתוני הפונקציה מעבירים, העבירו שני משיקים, אחד בראשית הצירים, כמו שאתם רואים זה הישר הזה, זה עם השיפוע, ומשיק נוסף בנקודת המקסימום שלה. זה הישר שעובר דרך נקודה B ומקביל לציר X. שני משיקים. אומרים לנו, מיצו את נקודת החיתוך של שני המשיקים. כדי למצוא נקודת חיתוך של שני משיקים, של שתי פונקציות, אנחנו צריכים למצוא אותם. אז בואו נמצא את משוואת כל משיק. בואו נתחיל, יש משיק שעובר בנקודת המקסימום, אז אני צריך את נקודת המקסימום. אני צריך את נקודת המקסימום, כי המשוואה של ישר כזה זה y שווה משהו. y שווה לפי הנקודה שהוא עובר, אז אני צריך את הנקודה הזו b. איך מוצאים? זה נקודת קיצון, פשוט ניקח את הפונקציה ונגזור אותה. y tag שווה, מה הנגזרת של סינוס? 2x, רגע. הנגזרת של סינוס 2x זה קוסינוס 2x. לא לשכוח כפול נגזרת פנימית, 2 קוסינוס x. לוקחים משווים ל-0, כי אני רוצה את נקודת הקיצון, שווה 0. נחלק ב-2, נקבל שקוסינוס 2x שווה 0. נלך למחשבון, נעשה שיפט קוסינוס, נקבל 2x שווה חצי פאי, וגם, את האמת, 2x שווה מינוס חצי פאי, אבל הוא לא מעניין אותי, וגם המחזור ועוד 360k לא מעניין אותי, כי אני יודע שאנחנו מדברים על פתרונות, הפתרון הראשון שנמצא פה. כן, הפתרון הראשון שנמצא פה. נחלק ב-2, נקבל ש-x שווה רבע פאי. פה אם נחלק, נקבל ש-x שווה מינוס רבע פאי. הוא לא מעניין אותי, הוא מחוץ לתחום, וזה הפתרון הראשון, זה הפתרון שאנחנו צריכים. זה, הנקודה פה זה רבע פאי, זה הנקודת x של נקודת המקסימום. אנחנו רוצים את y, אז אנחנו נלך לפונקציה, ונציב בה x שווה רבע פאי. 2 כפול רבע פאי זה חצי פאי, נעשה סינוס. זה 1. אז הנקודה פה עוברת בנקודה בו y שווה 1. בוא נרשום פה, לא צריך לרשום. אז אם הנקודה פה זה y שווה 1, נקודה b, ה-y שלה 1, אז ישר שעובר דרכה ומקביל ציר x, המשוואה שלו זה y שווה 1. עכשיו נעבור למצוא את המשוואה של הישר השני, המשיק השני. כדי למצוא משוואת משיק אנחנו צריכים, במקרה הזה אנחנו צריכים שיפוע ונקודה. נקודה יש לנו כי אמרו לנו שהוא משיק לפונקציה בנקודה 0,0. מה שאני צריך, את שיפוע משיק. איך מוצאים שיפוע למשיק? הולכים לנגזרת ומציבים בה את שיעור ה-x של אותה נקודה. במקרה הזה אנחנו רוצים את שיפוע משיק בנקודה שבה x שווה 0. אז נלך לנגזרת, נציב בה 0. x שווה 0 כלומר. מה הקוסינוס של 0? 1 כפול 2 זה 2. כלומר, מצאתי שהשיפוע של המשיק בנקודה הזו הוא 2. מה שנשאר, אני כבר יכול לומר לכם שהפונקציה זה y שווה 2x, כי ה-b הוא 0. מה שנשאר זה ללכת למשוואת ישר כללית, אם אני אעשה את זה טכנית, ונציב בה את שיפוע הישר, ואת שיעורי הנקודה שהוא עובר דרכה, 0, 0. אז זה y פחות 0, שווה 2 כפול x פחות 0, זה y שווה 2x. y שווה 2x. נחזור לפה ונרשום, y שווה 2x. בסעיף ב', מצאו את השטח הכלוא בין גרף הפונקציה לשני המשיקים, והוא מסומן, בין גרף הפונקציה לשני המשיקים, כלומר הירוק, השטח הירוק. אבל אני אעשה הפרדה, תסתכלו. סליחה, אני כבר רצתי לסעיף ב'. מצאנו את משוואת שני המשיקים, אמרו לנו למצוא את החיתוך. כדי למצוא חיתוך, אנחנו משווים בין שני הישרים, y שווה 2x, אם הישר, מה הוא היה? y שווה 1. 2x שווה 1, זה נקרא להשוות, ה-y של זה שווה ל-y הזה, x שווה חצי. אז נקודת החיתוך זה x שווה חצי. אם אנחנו רוצים את ה-y, נכפול 2 כפול חצי זה 1. וגם באמת אנחנו יודעים שנקודה a עוברת ב-y שווה 1. אז מצאנו את הנקודה. טוב, אחזור חזרה למה שאמרנו קודם, רוצים את השטח הירוק. אני מפריד בין שני שטחים, יש לי את השטח הזה בין b ל-a, גבול ימני b, גבול ימני a, שימו לב, זה השטח שמתחת למשיק
שמקביל לציר X לבין הפונקציה, בין נקודה B ל-A. לעומת זאת, השטח הירוק זה השטח שנמצא בין A ל-O, גבול ימני, גבול שמאלי, כאשר הפונקציה העליונה זה המשיק, המשיק נקרא לו המשיק האלכסוני, לבין הפונקציה. כלומר, צריך לחשב את שני השטחים האלה בנפרד. בואו נחשב את S1. נקרא לו S1, זה השטח האדום. S1 שווה אינטגרל בין ה-X של B ל-X של A, בין רבע פאי לחצי. של איזה פונקציה? פונקציה עליונה פחות פונקציה תחתונה. פונקציה עליונה זה 1, y שווה 1. פחות פונקציה תחתונה, מי זו הפונקציה התחתונה? הפונקציה שלנו, סינוס 2x, ונרשום dx. בואו נעשה לזה אינטגרל. רבע גבול ימני, וזה גבול שמאלי. מה האינטגרל של 1? זה x. מה האינטגרל של סינוס? האינטגרל של סינוס זה מינוס קוסינוס 2x. אבל לא לשכוח שאנחנו עושים גם לחלק לנגזרת הפנימית. מה זה נגזרת פנימית? הנגזרת של זה, של 2x. במילים אחרות זה מינוס קוסינוס 2x חלקי 2. אז יש לנו פה מינוס, ויש מינוס שמביא איתו האינטגרל. מינוס קוסינוס 2x חלקי 2. מינוס ומינוס זה פלוס, ולכן אפשר להתייחס לזה כאל פלוס. זהו, זה האינטגרל. אנחנו צריכים ללכת למחשבון ולהציב בביטוי הזה. פעם רבע פאי ופעם חצי, ולעשות מינוס ביניהם. בואו נראה, אני אכתוב את הפונקציה מהר. זה אלפא x ועוד קוסינוס 2x. אני עושה את זה במחשבון, לא מציב ככה עידנית. 2. טוב, אני אציב רבע. רבע פאי. קיבלנו שזה יוצא רבע פאי. עכשיו אני אציב חצי, זה 0.770. אם נחסר, קבל 0.0152. אני רושם את זה בצד, 0.0152. זה S1, זה השטח האדום. עכשיו אנחנו עוברים לשטח הירוק. זה בין A ל-O, בין X חצי ל-X שווה 0. פונקציה עליונה זה הישר Y שווה 2X פחות הפונקציה התחתונה. נעשה מחדש. S2, שזה הירוק, שווה אינטגרל בין חצי ל-0, של פונקציה עליונה זה המשיק שהמשוואה שלו מצאנו Y שווה 2X. פחות הפונקציה התחתונה, שזו הפונקציה סינוס 2x. בואו נעשה את האינטגרל של זה, חצי, 0. אינטגרל של 2x, 2x בריבוע, חלקי 2. 2 ו-2 מצטמצם, קיבלנו x בריבוע. מינוס, זוכרים את האינטגרל של סינוס? כבר עשינו אותו קודם, זה מינוס קוסינוס 2x חלקי 2. וגם פה, מינוס מינוס זה פלוס, ושוב נשאר לנו להציב, פעם חצי ופעם אפס. זה הצבע של חצי וזה הצבע של אפס, ונראה מה יצא. אני שוב אכתוב את הפונקציה, את האינטגרל הזה, אלפא x בריבוע, ועוד קוסינוס 2x, סגור סוגריים, חלקי 2. פעם אחת אני אציב חצי, את המספר חצי, זה לא חצי פאי, זה חצי. יוצא לי 0.52, ופעם אני אציב 0. יוצא חצי. חצי, 0.52 מינוס חצי, זה 0.02. מצאנו את השטח הירוק ואת השטח האדום. אם נחבר אותם ביחד, נקבל את השטח המבוקש. אז 0.02, ועוד מה רשמנו קודם? 0.0152, אני מקבל שזה 0.0152.
0.3552, שזו התשובה הנכונה. זה הכל, זה הסבר השאלה הזו. אתם מוזמנים להיכנס לאתר קיבינימטיקה, לצפות בעוד פתרונות מספרי הלימוד של בני גורן ויואל גבע וכל האחרים. אתם יכולים לבקש בקשה לשאלה שנפתור לכם, שאלה מספר, ואנחנו נעלה אותה. כמו כן, לא לשכוח בבקשה לעשות לייק לסרטון ולהירשם לערוץ. תודה, ביי, להתראות.